פיטנס פירות, זה מרגיש נפלא לשמור על הגזרה. בחסות וייזין AC, להקלת גירויי אלרגיה בעיניים. באתי והייתי בריא. הבחורה הזו ונהייתי חולה. יאללה. 1000 שנה אני אסבול אותה. 1000 שנה לקום 4 פעמים ולשמוע את החופרת. אין מצב. אבולוציון, 1000 שנה. אבולוציון. די, 1000 לא שנה הולך אני לי. יכול לעבור את זה. אתה מבין? לא הולך לי. בוקר טוב למיכל נעים. בעלת אתר אינטרנט שמסייע להורים לבחור את מין הילוד. מה זאת אומרת? יש נשים שרוצות, שיש להן כבר ילד או שניים בבית מאותו מין, ורוצות גיוון. בואי נדבר על זה מכיוון שיש לי 2 בנים. יש לך 2 בנים ואת רוצה בת? האמת שזה מה שבא ברוך הבא, אבל... רגע, אבל... לשם הדיון. את עושה את זה גנטית? זאת אומרת, יש הינדוס גנטי? לא, שום התערבות, הכל טבעי, בצורה טבעית ופשוטה. זה משהו שבעצם, אני אתחיל מזה שסבתא שלי יש לה 8 ילדים, בן בת בסדר הזה, וכמו כן גם אימא שלה. זה התחיל מזה שהיא באה אחרי שילדתי את בני השני ואמרה לי, תשמעי, פעם הבאה אנחנו מתכננות בת. זה קצת נשמע אבל אמרתי, אוקיי, נכון. אמרתי, אוקיי, תשמע, כל עוד זה טבעי, וזה באמת בלי התערבות טבע. איך עושים את זה? איך אני עושה את זה? אני קודם כל לוקחת מהאנשים שמתקשרות אליי את הנתונים, כל מיני מספרים, תאריכים וכאלה. משקללת את זה בעצם על נוסחה שלי, נפגשת איתם ומעבירה להם את ההנחיות שאני, כמו שאני קיבלת. והם צריכים להתעבר בתאריך מסוים? תראה, לא כולן, כן. רגע, שנייה. אני חייבת לעשות סדר. זה תרופות סבתא בשקל. סליחה, אני לא רוצה חס וחלילה להעליב, אבל יש ביוץ, רוצה בת, חכי יומיים אחרי, רוצה בן, תעשי על הביוץ. כאילו נורא פשוט, לא? שמעתי על השיטה הזו, השיטה שלי היא שונה. אוקיי. זה נראה לי שיח בין מרוקאים פה. מה זה השטויות האלה? מה, אני לא מכיר את התרופות סבתא האלה? כי חיים, אתה שמה? אם תרצה להביא ילדים, תתחיל להכיר, זה לא איזה משהו, זה הגינקולוג יגיד את זה, זה לא... חיים, אתה יודע איך ילדים באים לעולם? חסידה. תתחתן, עזוב. רגע, אני לא הבנתי לפני התרופות סבתא, כי אני גם לא מבין את התרופות סבתא, וגם איתי לא מבין את התרופות סבתא. אנחנו מנסים, מה זאת אומרת, למה זה קשור? לתהליך ההפריה, לתהליך שמגיע אחריו? כן, גם, אבל קודם כל בגוף האישה, לפי מה שאני בעצם עושה, בגוף האישה יש איזושהי מחזוריות, שגם פה, אני רוצה לציין שגם פה האישה קובעת, יש ביצית אחת שבעצם משתחררת בביוץ, שבעצם היא בוחרת מה להפרות, מה לקחת, איזה זרע לקלוט אליה, אם זה זרע זכרי או זרע נקבי, ואנחנו צריכים, אני בעצם מכוונת להגיע לביוץ הספציפי הזה, שאם היא רוצה בת אז נקבי, ואם היא רוצה בן אז זכרי. וזה קשור בכל מיני מספרים. אחוזי הצלחה? עד היום מאוד גבוהים. שזה אומר? עשרות בנות ניסו, אני לא רוצה להגיד 100%, כי בוא נניח 98%. גם הבעיה גם שאי אפשר להגיד לך לא הצליח ולטבוע אותך, כי את יכולה להגיד, נו, קורה, לא, נראית אמינה ביותר. תראה, עד היום באמת אף אחת לא... לא היו לה תלונות. לא קרו. כי בסופו של דבר יוצא ילד, אז מבסוטים. אבל אני כאילו... נכון, בצורה טבעית. קצת לא, יש כאילו כל מיני טריקים. יש כאלה שבאמת אכפת להם, אבל... לא, ברור, יש כל מיני טריקים ששמים ננה באוזן, ואוכלים בננה על הגב לפני... היא עונה על הבטן, ובום בתוכה, דברים משגעים. אני ממש לא משייכת אותך לטריקים האלה, ממש לא, אני משייכת אותך כאילו למקום שהולכים ויש תזונה ויש חומציות. כוסברה על עין שמאל. ויש... ודווקא במה שאני מכוונת, זה לא לפני ולא אחרי, אם החודש יש ביוץ, וזה הביוץ שאומר זכר או נקבה, אז מבחינתי כל ויש גם אתר אינטרנט שהכתובת שלו היא בזריזות? כן, www.girlorboyforyou.com. girlorboyforyou זה שם נחמד. תודה רבה. אצלנו מה שבא ברוך הבא אסור להתערב. כוסברה, ננה, קצת סנובר בתוך זה. בבקשה, רומי. תתחיל להריח את השתן. נדבר על כמה דברים יותר ודאיים, בסדר? הנה החדשות, נפתח בהתרסקות המטוס הנשיאותי הפולני. חוקרי התאונה התחילו בעבודת פענוח הנתונים בקופסה השחורה של המטוס שהתרסק ברוסיה ועל סיפונות צמרת הממשל הפולני. הערכה היא כי מדובר בטעות אנוש לאור העובדה שהטייס התעלם מהוראות מפורשות של פקחי הטיסה בשדה התעופה שלא להנחית את המטוס בשל תנאי הערפל והרעות הלקויה במקום.
בתוך כך מתפרסמות בתקשורת האירופית תמונות מהמראת המטוס אתמול בבוקר בוורשה. כתב דסק החוץ דני מולכו מזכיר שהנשיא לך קצ'ינסקי, רעייתו ובכירים נוספים בממשל הפולני